ערב טוב, בוקר טוב. למי שלא מכיר אותי, שמי טל, אני יזם ומשקיע נדל"ן מניו יורק, והתבקשתי לנסות להסביר מושג שנקרא IRR, באנגלית Internal Rate of Return, או בעברית זה נקרא שיעור התשואה הפנימי. המושג הזה הוא מושג מאוד מאוד חשוב, כי הוא נותן לנו הבנה והסבר, אנחנו כבר נדסקס וניכנס לזה קצת יותר, של חישובי תשואות לאורך זמן. ופנתה אליי משקיעה, ביקשה שאני ינסה להסביר את זה, אני לקחתי את האתגר על עצמי, אנחנו כבר נראה למה זה אתגר, אבל אחד אני רוצה להודות לה, ואני רוצה להזמין אתכם, אם יש לכם משהו שאתם רוצים לשאול, איך ולמה, אני אשמח לענות, אם אני יודע את התשובה כמובן, ואם לא אני אגיד לכם שאני יודע, ובואו ננסה לעשות את זה. אז למה זה מסובך ולמה רוב האנשים נמנעים לזה? בוא נתחיל ונבין על ידי זה שננסה לקרוא את ההגדרה של שיעור התשואה הפנימי בוויקיפדיה. וכתוב ככה, שיעור התשואה הפנימי בתחום המימון, שיעור תשואה פנימי, IRR, או Internal Rate of Return, או שיעור התשואה הפנימי, ראשי תיבות, של זרם מזומנים הוא שיעור ההיוון אשר מאפס את הערך הנוכחי הנקי של אותו הזרם. ברור, הכי ברור שיש. אז כמובן שלא, זה מאוד מאוד איזושהי הגדרה שאפשר לברוח ממנה ומפחידה, ובצדק. אז בואו ננסה לעשות בזה סדר ולראות מה זה ואיך אנחנו עושים את זה. בשביל שאנחנו ננהל את השיחה על אותו גל, אז אחד הדברים הראשונים שאנחנו צריכים להסכים הוא שלדולר יש ערך לפי מתי קיבלנו אותו. מה הכוונה? בוא נגיד ואני משקיע באיזושהי עסקה, כסף שאני אקבל היום או דולר שאני אקבל או שקל שאני אקבל היום שווה יותר משקל שאני אקבל בעוד שנה. למה? כי אחד הוא כבר אצלי, הסיכון שלי ירד, כבר קיבלתי דולר. שתיים, אני יכול לקחת את הדולר הזה ולשים אותו לעבודה באיזושהי עסקה אחרת, וכמובן שיש נושא של אינפלציה, שבעצם מוריד את הערך של הדולר. כלומר, מה שאני יכול לקנות עם הדולר הזה היום, אני לא יכול לקנות בעוד שנה. אז זה נותן, time is money, אבל זה לא רק זה, שיש משמעות גם לזמן בחישובי התשואות. הדבר השני שצריך להבין עבור ה-IRR זה שזה חישוב שנעשה לעסקאות שהן נעשות לאורך זמן, בדרך כלל לאורך כמה שנים, שיש להם תזרים מזומנים, כניסה ויציאה של כסף, בכמה לגים, כלומר, נגיד אני מזכיר בניין להשכרה, אז אני מקבל בשנה הראשונה שכר דירה, בשנה, כמובן, הוצאתי כסף לקנות אותו בשנה הראשונה, או בשנת אפס, ואז בשנה הראשונה נכנס כסף, בשנה השנייה נכנס כסף, בשנה השלישית, הוצאתי כסף לתקן את הגג, אבל איזשהו סכום משמעותי, אני לא מדבר על הוצאות רגילות, תפעוליות, הוצאתי או לבנות עוד חנייה, או מה שזה לא יהיה, אבל גם קיבלתי כסף, אז יש תזרים מזומנים, או כניסות ויציאות של כסף, הכנסות והוצאות של כסף, לאורך תקופה, קורה כמה פעמים. אז אנחנו רוצים לקחת את כל הנושא הזה בחישוב, כי עוד פעם, יש לזה משמעות למתי קיבלתי ולמתי הוצאתי את הכסף. רוב המשקיעים מסתכלים על ניתוחים של תשואות, בכמה תשואות, אני אעבור על שלוש מהן היום, וזו התשואה הבסיסית ביותר, שבה אני בא ואומר, אוקיי, ואת כל המספרים המצאתי, אז אל תנסו ולא להתעכב על זה, זה סתם מספרים מומצאים. אז הנה, קניתי בניין ב-$500,000, אני מקבל, השכר דירה הפוטנציאלי הוא $120,000, יש לי אחוז פניות של 5%, $6,000, זה אומר ששכר הדירה אפקטיבית, מה שאני יכול לאסוף בפועל הוא $114,000, הוצאות התפעוליות שלי בערך 35%, זה מספר הגיוני בערך $42,000, זה אומר שההכנסה נטו שלי היא $72,000 בשנה, ה-NOI, Net Operating Income, ואם אני אקח את ה-$72,000 ואני אחלק אותו ב-500, אני אקבל החזר של 14%. האם החישוב הזה הוא נכון? כן, החישוב הזה הוא נכון. מה כן? הוא לא מתייחס למה יקרה בהמשך. הוא, בנקודת הזמן הזאת הוא נכון, ויש משקיעים, ואני מכיר משקיעים, שזה מבחינתם החישוב שהם עושים. אם זה עובד, זה עובד לי פה, אני קונה את הנכס. עוד פעם, אין פה נכון או לא נכון, זה מה שעובד להם וזה בסדר גמור. ההסתכלות היותר, הצד הבא בהסתכלות של ניתוחים, הוא להסתכל לאורך שנים,
והמספרים הם אותם מספרים. מה שאני פה עשיתי זה העליתי קצת את השכר דירה לאורך השנים וגם את ההוצאות, אבל הרעיון אותו רעיון, 120 אלף דולר, אחוז פניות, EGI, אתם יכולים אחרי זה להעית את הווידאו ולהסתכל על המספרים שוב פעם אם זה מעניין אתכם, אבל אני לא רוצה להתעכב על זה, ה-expenses וה-NOI שקצת עולה כל שנה. והשלב הבא שאנשים עושים, משקיעים עושים, זה שהם אומרים, אוקיי, אז בשנה הראשונה ההחזר שלי, כי כמובן השקעתי חצי מיליון דולר, ההחזר שלי הוא מינוס 86%, קיבלתי 72 אלף דולר, פחות 500 שוצאתי, יש לי בקש פלו 428 אלף דולר, זה מינוס 86, אבל בתכלס זה בערך אמור להיות 14 כמו בחישוב הקודם, ואז שוב פעם, 74 לחלק ל-500 זה 15%, 76 לחלק ל-500 זה 15%, וכהנה וכהנה, ובשנה החמישית מכרתי את העסק, את הבניין ב-700 אלף דולר, פלאס אספתי את השכר דירה, קיבלתי 781 אלף דולר, הנה NOI פלוס ה-700 אלף דולר, אז ההחזר שלי באותה שנה הוא 156 אלף דולר. אבל פה אני שואל את השאלה, מהו ההחזר הממוצע שלי לשנה? כי עוד פעם זה משתנה, כל פעם זה משתנה, פה הוצאתי כסף, פה הכנסתי כסף, אני מנסה להבין מה פחות או יותר היה הממוצע השנתי שלי של החזר, ודרך אחת לעשות את זה, היא פשוט לחשב את ההחזרים ולחלק אותם לחמש, סליחה, לחבר את ההחזרים ולחלק אותם בחמש, שזה מה שאנחנו נעשה פה, אז אני אומר, אני אחבר את כל ההחזרים, הנה, ואני אחלק אותם פשוט בחמש במספר השנים, וקיבלתי שהממוצע שלי, ההחזר הממוצע שלי היה 23 אחוז שנתי. מה העניין? החישוב הזה לא מתייחס לזמן, כי הוא בעצם עושה כל הכנסה שווה, ואני אראה לכם דוגמה. בוא נגיד שאת ה-700 אלף דולר האלה הייתי מקבל פעמיים. 350 אלף דולר הייתי מקבל בשנה השנייה, ו-350 אלף דולר הייתי מקבל בשנה החמישית. האם מבחינת כסף קיבלתי את אותו כסף? התשובה היא כן, רק הזמן שונה. האם זה שנה לי את הממוצע? בואו נראה ביחד. אז הנה 350, אני אכניס פה 350 אלף דולר, ואני אוריד פה 350 אלף דולר, ומה שאנחנו רואים זה שהממוצע נשאר זהה. למה? שוב פעם, המערכת כרגע, האקסל, מתייחס עכשיו לכל דולר כדולר שווה, למרות שכבר סיכמנו שדולר שקיבלתי פה, ה-350 אלף דולר פה, שווים יותר מה-350 אלף דולר פה. ופה נכנס למשחק חישוב ה-IRR. החישוב עצמו מבחינה חשבונית, אם אתם רוצים לראות, מאוד מאוד מסובך. הנה, ככה נראית הנוסחה של ה-IRR, אז אין מה לנסות לעשות את זה ידני. אבל שוב פעם נכנס לנו פה טכנולוגיה ואקסל, ומה שאני רוצה זה להכניס. החישוב של ה-IRR מכניס את אלמנט הזמן לחישוב, מתי קיבלתי את הכסף, וככל שקיבלתי אותו יותר מוקדם, רמת ההשפעה שלו על התשואה עולה. אז איך אנחנו טכנית עושים את זה? אנחנו ניגשים לפורמולז, ותחת financial formulas, יש פה כל מיני פורמולות, תחת financial formula, אם אנחנו נרד למטה, יש לנו IRR. תחת IRR יפתח לנו חלון כזה שבו כתוב values, ומה שאנחנו נכניס זה פשוט את כל ה-values של התזרים מזומנים, ונלחץ Enter. עכשיו אנחנו רואים שקיבלנו שה-IRR הוא 49%. למה נורא גבוה? כי את רוב הכסף החזרנו כבר בשנה השנייה. ואם אנחנו נשנה את זה חזרה למצב המקורי, למרות שבאברג' זה לא השתנה, ב-IRR כן. למה? כי הערך של הכסף פה הוא פחות מכאן. כלומר, התוכנה יודעת להגיד, עכשיו ההחזר שלך הוא יותר נמוך, כי קיבלת את הכסף יותר מאוחר. הנה, אני אראה לכם שוב פעם. אברג' 23, IRR 28% לפי 700 דולר בשנה האחרונה. אם אני מחלק את הכסף הזה, אותו סכום, סליחה, 350, אם אני אחלק את אותו סכום לפעמיים, באברג' נשארנו אותו דבר, למרות שקיבלנו את הסכום בזמנים, אבל ב-IRR מצבנו השתפר פלאים, ואנחנו רואים
שקבלת כסף מוקדם יותר כדאית מבחינתנו. אז אני אישית חושב שזה חישוב הוא יותר נכון להשתמש בו, כי זה נותן באמת את אלמנט הזמן ומתי קיבלנו את הכסף. הוא קצת יותר מורכב, קצת דורש יותר הבנה, אני מקווה שהצלחתי להסביר, ואם יש שאלות אני אשמח לענות. שיהיה יום טוב לכולם ובהצלחה.